כאן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות היוש, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי לפורים 2019, והיום עשיתי את הלוק הזה, שזה לוק של מלכת הקרח. יש סיכוי שבעלי יגיד שאני לא ממש צריכה להתחפש בשביל להיות מלכת הקרח. סתם, אבל לא משנה. אני חושבת שיצא לוק ממש ממש מגניב ויפה. וכמו שאני תמיד אומרת, אתם יכולות לקחת חלק מהדברים למקום שלכן, ולהוסיף דברים, לשנות את הדברים. אני כן בחרתי ככה לעשות את זה בגוונים יותר סגלגלים. ראיתי הרבה מדריכים שדווקא עושים בגוונים כחולים. אני אהבתי את זה יותר ככה. אם בא לכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה של מלכת הקרח לשנת 2019, פתיח ומתחילים. טוב, אז אני מתחילה עם הקונסילר של קולורפופ, שהוא מאוד מאוד בהיר, ואני בעצם צובעת את הפנים שלי כדי להבהיר אותם. כמובן שאתם יכולות להשתמש בכל מייקאפ בהיר שיש לכן. דרך אגב, כל המוצרים שהשתמשתי בהם בסרטון יופיעו למטה בתיבת המידע, עם כישורים ועם הכל, אז תציצו אחרי זה בתיבת המידע. לאחר מכן אני עוברת שוב עם הקונסילר באזורים שאני רוצה יותר הערות. פשוט עוברת כמו תמיד מתחת לעיניים, על הסנטר, במצח. ושוב מטשטשת את הקונסילר, שיהיה מטושטש טוב טוב טוב. עברתי עם הקונסילר גם קצת על הגבות כדי להבהיר אותן. אחרי זה אני עוברת לפלטה של אופרה בשיתוף עם פרנצ'סקה טולוט. אני לוקחת את הגוון הסגלגל לבנדר הבהיר הזה, הוא מאוד מאוד קר, ואני מניחה אותו על השקע של העין, ופשוט מטשטשת. את הפלטה הזאת אפשר לרכוש באתר גילטי, אני אוסיף לכם למטה קישור ישיר לפלטה. לאחר מכן אני לוקחת את אותה צללית ואני מושכת אותה קצת לכיוון הגבה. אני עוברת לצבעי מים מטליים של סקארה, אני לוקחת את הגוון הכסוף הזה, הוא מאוד מאוד נשר על הפנים, אז שימו לב כן לשים פודרה מתחת לעין, שזה מה שאני הולכת לעשות עוד רגע, אתם תראו. אני עוברת באותה סדרה לצללית סגולה, גם מטלית של סקארה, ומניחה אותה בזווית החיצונית של העין. אני עוברת שוב עם הגוון הסגלגל מהפלטה של אופרה ופרנצ'סקה ומדגישה את הגוון הסגול ששמנו בהתחלה. אחרי זה אני עוברת לצבע מים לבן שבדיעבד הייתה ממש ממש טעות ואני אמחוק את זה בהמשך. זה לא נתן כלום וזה גם אפשר להגיד שזה אפילו הרס את הלוק. אני עוברת גם עם הצבע מים על הגבות כי הרגשתי שהן לא מספיק בהירות. שוב אני מתקנת את כל זה תכף. אני לוקחת מהפלטה של אופרה את הגוון הסגלגל הכהה יותר ואני מתחילה לעשות קונטור. עכשיו, אתם שמות לב שפשוט זה לא צלח בגלל הצבע מים. הצללית פשוט לא עבדה. אבל לא התייאשתי וכן טשטשתי וטשטשתי וזה באמת השתלם לי לאחר מכן. אני לוקחת שוב את הצבע הלבנדר ואני גם אותו מוסיפה לקונטור כדי שתהיה לי הדרגה בצבע. אני לוקחת את הקונסילר של קולורפופ, זה ששמתי בהתחלה, ואני חותכת את הקונטור בגלל שוואלה הוא לא הלך לי, אז הייתי צריכה משהו שקצת יותר יעדן את זה ויכתב לי את הפנים, ואני מטשטשת את זה עם הספוגית. לאחר מכן אני לוקחת את הגוון הלבנדר ששמתי על השקע של העין ואני תוחמת את החלק התחתון של העין. ועוברת עם הקונסילר גם על השפתיים כדי להבהיר אותן. אני עושה קצת קונטור לאף גם עם הגוון מהפלטה, הגוון על הסגלגל, הלבנדר הזה. וכאן אני בעצם מתקנת את המצח, כי באמת זה היה פשוט דיזסטר עם הצבעי מים, אז אני עוברת עם הקונסילר ומטשטשת ומתקנת עד כמה שאני יכולה. מזל שזה פורים.
שמתי את הריסים, זה היה ממש מעצבן. אני פשוט לקחתי את הריסים והדבקתי עליהם גליטרים של חברת ביוטי קר, את הגליטרים האלה, בגוון כסוף הולוגרפי כזה. עכשיו אני לוקחת את המדבקה לפנים הזאת, שהיא גם מביוטי קר, ואני פשוט מניחה את זה על המצח. יש בזה דבק, זה נדבק טוב. לא ניסיתי את זה למשך זמן ארוך, אבל אם אתם רוצות להיות בטוחות, שימו גם דבק לריסים. למדבקה הזאת התווספו שתי טיפות כאלה, אז פשוט הדבקתי את זה ככה בצידי העיניים. עכשיו אני לוקחת גלוס שקוף, כי אני רוצה להדביק על השפתיים שלי גליטרים, וזה צריך להיות סופר דביק. ופשוט עם מברשת שטוחה, אני מניחה את הגליטרים האלה על השפתיים, וזה כזה יפה, זה פשוט הקפיץ את הכל לדעתי. מה שכן, אני חייבת להודות שכן היה קצת מלחיץ לשים את הגליטרים על השפתיים, מהבחינה שאולי אני אשאף את זה, אז תחשבו פעמיים לפני שאתם עושות את זה, ואתם מוכנות לקחת את הסיכון. אני לוקחת עיפרון שמנת של מילוקה ותוחמת את העין. אני מוסיפה קצת מהגלוס באזורי הרקות, ואני מדביקה גם שם את הגליטרים של ביוטי קר, וזה גם יוצר ככה מראה יותר מיוחד ומנצנץ. אני אוהבת נצנוצים, אז כן. אותו דבר אני עושה גם מתחת לגבה, כמו שאתם יכולות לראות, אני הדביקה את זה ממש עם גלוס, וזה הדביק ממש ממש טוב. וזהו, אז כמו שאתם יכולות לראות, זה הלוק הסופי. היו פה כמה פדיחות בדרך, אפשר גם לראות שאני קצת מלוכלכת, אבל תיקנתי את זה אחרי זה. וזהו, אז זה הלוק הסופי, אני חושבת שזה יצא חמוד. תרשמו לי בתגובות מה דעתכן. זהו, אז תודה רבה לכל מי שצפה עד עכשיו, אני ממש מקווה שאהבתם. כמובן שאם אהבתם, לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה, ונתראה בסרטון הבא. ביי!